בבקשה. מדהימה מהקפיצה בנחשונים דרך ההכנה של הכלים, החוד הגדודי, חטיבתי, אוגדתי וצה"לי, ונמצאים בכל מקום, ובסוף הפלוגה היא פשוט מדהימה. ממשיכים להוביל את הגדוד כמו שראיתם גם היום. אתמול קצרנו עשרות מחבלים. מה שאנחנו עושים זה להיות החוד של מדינת ישראל. כל המשפחות שלנו גאות בנו, יכולים להיות גאים בעצמנו, שאנחנו עושים את הדבר הנכון בזמן הנכון ובמקום הנכון. בשם השם נעשה ונצליח.